אוקיי, שלום, ברוכים הבאים לשורדים את הגרסה פרק 8. אנחנו בגרסה 1.7.10, אנחנו כאילו כבר ממש עדכניים. ויש לנו 4 משימות לפרק הזה. הראשונה והכי חשובה היא למצוא שוגר קיין. השנייה היא לסיים את המכרה. השלישית היא לחשף. והרביעית, אם נספיק, היא ללכת לנדר. אז אני מציע ש... חשבתי על זה בפרק שעבר, שאני חושב שהדרך הכי חכמה ללכת... למה זה עושה את זה? אם אני אעשה ככה? אוקיי. הדרך הכי חכמה ללכת זה פשוט... לשוט. אם אנחנו נשוט, אנחנו נגיע למקומות רחוקים שעדיין לא היינו בהם. ואז אנחנו נוכל לאסוף את השוגר קיין שאנחנו צריכים. גרסה 1.7 זה גרסה סבבה מאוד. יש בה עכשיו קונטרול בספרינט, נכון? כן! אוי, איזה כיף, כל כך התגעגעתי לזה. וגם הסירות נשברות עדיין ממש מקלות בגרסה הזאת. טוב, אני מניח שאנחנו נגלה, אני לא רוצה לעשות את זה עכשיו. נראה לי שהם עדיין נשמרות בקלות פה. יש פה את האקיישיה ביומס, יש פה מסה ביומס. זו גרסה שהיא סבבה, זו גרסה כאילו שגם הייתה הרבה זמן. אני חושב שעדכון בין 1.7 ל-1.8 זה אחד העדכונים שלקחו הכי הרבה זמן שיש. או בין 1.8 ל-1.9, נראה לי שזה 1.7 ל-1.8 אבל. אז אנחנו... כן, אנחנו ממש מתקדמים בגרסאות פה. פעם הבאה שנגיע ליבשה, אני כנראה כבר אמצא את השוגר קיין ואנחנו... אנחנו נהיה שמחים, כי סוף סוף יהיה לנו את השוגר קיין שחיפשנו. או, אוקיי, זה יבשה. למה זה ככה? אוי, זה מתחיל, הקטע הזה של גרסאות שונות שמתחברות ויוצרות צ'אנקים שונים במקומות מוזרים, כן, זה קורה. אוקיי, יש לנו פה את השוגר קיין שלנו סוף סוף. אם זה לא מספיק, אני הולך לשתול אותו. אם זה כן מספיק, אז אני הולך להפוך את זה לנייר ולסגור עם הספר האחד שחסר לנו. מה יש פה למטה? וואו, זה ממש מגניב. אוקיי, אני לא הולך לעשות איזה בלוק אפדייט כי זה כל כך מגניב. וואו, זה קול רצח. אוי, יש שם זה, יש שם פאמפקין, אני אקח את זה. אני אוכל... אוי, סליחה, סליחה, הטלפון שלי עושה רעשים. אני הולך לקחת את הפאמפקין, להכין סנומן ו... ואז ככה אני אוכל לאסוף סנובולס בשביל הקרב עם האנדר דרגון. כן, והסירות נשברות פה בקלות. אוקיי, אנחנו ביבשה עכשיו, לא צריך סירה. מקסימום אני אכין סירה עוד מעט. אני אקח רק את הפאמפקין הזה ואנחנו נחזור הביתה כדי לראות אם אנחנו יכולים להכין את זה כבר. או שאני אחפש עוד כזה של שוגר קיין אחד, רק כדי לוודא שהכל יהיה בסדר. כן, אני חושב שזה יהיה רעיון יותר טוב. זה יהיה קל פשוט למצוא עוד שוגר קיין אחד, נכון? זה לא הולך להיות בעיה. גם דארק פורס עכשיו. הגרסה הזאת זה חדש. קול. אולי אני אקח לי קצת מהעץ הזה. שכחתי איך קוראים לו, זה דארק אוק? כן. טוב, עכשיו צריך לחכות לשתיל, הנה שתיל, מושלם. צריך 4 כאלה אבל לא? בשביל שבאמת יהיה לנו דארק אוק. אם אני לא אקבל 4 מהעץ הזה אני פשוט לא אתאמץ כי אין לי כוח. אבל קדימה, תעשו משהו. אוקיי, שניים. קיבלתי תפוח אחד. אוקיי, שלושה. זה מבטיח, זה נראה מבטיח. קדימה, אתה יודע שאתה רוצה, לא תפוח, למרות שזה נחמד שיש תפוח. יש! אוקיי, יש לנו 4. זה בא ממש מגניבה, כי תמיד, פעם כשהיא רק הייתה חדשה זה פשוט נראה כמו מוד. זה נראה כמו מוד ממש. זה נראה לי דומה לזה, זה בא ממש שיש בטווילייט פורסט, בגלל זה מתחיל ללמוד. זה פשוט לא נראה ונילה. הנה, יש פה שוגר קיין מתחתיי. וואי! ויש פה עוד פאמפקינס, אז אני גם אקח אותה. אוקיי, בטוח עכשיו יש לנו מספיק. אגב, אני לא יודע אם אמרתי את זה בפרק הקודם, אבל גיליתי שאני יכול בקלות כאילו לשבור בוקשלפס ואני אקבל פשוט 3 בוקס. אז כן, אני צריך להשלים מחדש את הווד, אבל מבחינת בוקס אני אהיה מסודר. אז כאילו, הכל סבבה. אני לא צריך
להכין עוד ספרים יותר ממה שכבר יהיה לי. בוא נכין לנו ספינה ונלך. מה? מה? לא, לא, מה עשיתי? נו באמת. טוב, יאללה הביתה. אני מקווה שיהיה פה מעבר הביתה. לא, איזה בסה, זה היה ממש מבטיח. עכשיו נשברה לי הסירה שוב. אני שונא את החלק הזה בגרסאות האלה. למה זה לא יכול להיות כמו סירה רגילה שלא באמת משברת? אוקיי. סירה אחרונה שאני מכין מהשברים של הסירות הקודמות. וניסה. סוף סוף עושים אנג'נדינג בפרק הזה. למרות ש... וואו, אני לא יודע עכשיו. אנחנו רק גרסה אחת מ-1.8, אנחנו לא נחכה ל-1.8? אני לא יודע. אני פשוט מרגיש שאנחנו מתקדמים נורא לאט בסדרה הזאת, אבל זה כאילו... זה לא בגלל שאנחנו באמת איטיים, זה פשוט כי... רוב הסדרות סורווייבל... מי שמצלם אותם בדרך כלל עושה משהו גם מחוץ לפרקים, כאילו כשהוא לא מצלם, שיש לייב סטרימים וכל מיני דברים כאלה כדי להתקדם, ואני לא עושה את זה. כאילו אני עושה דברים רק כשאני מצלם אותם. יש דברים שהם משעממים אז אני חותך, אבל תכלס, כאילו רוב הדברים שאני עושה אני פשוט מצלם. בגלל זה אנחנו לא מתקדמים כל כך מהר. אבל זה סבבה לי הקצב שלנו. נחמד לי. במיוחד עכשיו שאנחנו יכולים לחשב. אני לא יכול לחשב, אני יכול לחשב בפרק הזה, כן, אני יודע שזה בזבז 30 שלבים, אני צריך לעשות את זה שוב בשביל הפרק הבא, אבל אני הולך לעשות את זה. עם כמה שזה אולי קצת טיפשי. אין לי עוד אוסיליון, לא חפרתי מספיק אוסיליון, אני שולך לנדר גם, זה עוד סלנה. טוב, אנחנו הולכים לחשב עכשיו. אני הולך לקחת את זה ואת זה, ואנחנו... וצריך לחשב את הבוק הנוסף. איפה הדברצ'יק? איפה הדברצ'יק? לא, לא. אוקיי, מה רציתי לעשות עם הלדר? לדר קיים פה? נכין. אני לא, אני הולך להכין רק כמה שצריך. אנחנו צריכים להכין עוד בוג אחד, נכון? אז רק עוד שלושה, ואת כל השאר אני הולך לשתול. שיהיה לנו את זה גם למקרה ש... אני יודע שיש לנו כאילו מספיק בשביל כל מה שנצטרך עם אנגי, לא נצטרך עוד ספרים, כנראה, אבל שיהיה לנו, תמיד כדאי שיהיה לנו. כי העולם קצת ריק משוגרקינג בתקופה הזאת. אז אני אשתול אותם עכשיו פה בחוץ. אני גם עושה לנו ירוק בעיניים, זה נחמד. אוקיי. יורדים למטה וחשבים. ואני יכול בביטחה להוריד אותך. טוב, אנחנו נצטרך להביא את כל זה. בוא נביא איזה שני בלוקים אחורה. אוקיי. זה היה פה, אני רוצה שזה יהיה כאן. אוקיי, והפינות כמובן צריך. אוקיי. רגע. האנצ'נטמנט טייבל יהיה כאן. בואו רגע, אנחנו פה מסביב שאני לא אדבר. אוקיי. צריך להיות מכל הצדדים שלו מוקף בבוקשלף. גם כאן. עכשיו אתה נותן לי לחשב ב-30 שלבים? לא. אז חסרים לי עוד בוקשלף. שזה לא מפתיע כי... באמת חסרים לי עוד בוקשלף. ואני ידעתי את זה מראש. אז יש לי 1, 2, יש לי בדיוק 4 בוקשלף שחסרים ואני צריך... ליצור. אז... ליצור אותם. צריך להכין פלנקס, ואז אנחנו ניצור אותם. צריך להכין עוד קצת פלנקס נראה לי. ואז אנחנו ניצור אותם. נראה לי שזה היה מספיק פלנקס בפעם הקודמת. אוקיי. מה, איך הבאתי איזה שני בלוקים אחורה וזה עדיין לא מספיק? לא אכפת לי, זה סבבה ככה.
אוקיי. עכשיו אני יכול לחשף על 30 שלבים. ייי! אוקיי. בואו קצת. ננסה, תהיה לי. תהיה לי קצת מקום פה. בבקשה. בבקשה, בבקשה. לפחות שיהיה לי אנדרייקינג. אפילו אם רק אנדרייקינג אני אשמח, כי אנדרייקינג זה פשוט טוב כאילו כמו שהוא. אוקיי. 3, 2, 1. אני שמח. אני שמח, אני שמח, אני שמח מאוד. אני מאוד מאוד שמח עם הכישוף הזה. זה היה מאוד מאוד שווה את זה. יופי. אתה עכשיו חוזר לשם. וואו, זה פיקאקס מדהים עכשיו. אני חייב אבל לחשב ספר ולשים עליו אנדרייקינג, כי הוא כל כך טוב. וואו. וואו, ממש טוב. אוקיי, אני שמח שיש לי אחד כזה. עכשיו אנחנו רגע נתיך את האיירון שיש לנו באינבנטורי, כי אני לא צריך לסחוב אותו איתי. את כל הדברים האלה, כן, אני לא צריך את כל זה. חוץ מהקראטינג טייבל, אני יכול לשמור אותו שיהיה נחמד אם יהיה לי אותו. אני לא משקיע בלעשות סדר בתיבות, כי אני עדיין לא מרגיש שאני צריך לעשות חיפוש ביותר מדי תיבות בשביל למצוא את מה שיש לי. הרי כל הדברים שלי ממלאים תיבה וחצי. או, 3 תיבות, בסדר. כן. נביא גם רוטן פלאש. פאק, אלף שלי, ישבתי אותו שם למטה וישרתי אותו שם עד סוף הפרק. טוב, אנחנו נגלה, אני צריך לסיים את המכרה עכשיו. נכון? שוגר קיין, פיניש מיין, אנצ'נט ונדר. אז עשינו כבר אנצ'נט ועשינו שוגר קיין. עכשיו צריכים לסיים את המכרה הזה. ו... יאללה. אוקיי, אני מציע שאני אעשה פה מדרגה. אני אקח את... אני אכין לי עוד קצת סולם. אני אכין עוד קצת סולם. לא. לא, לא, לא. למה הורדתי את הבלוק הזה? בכלל לא הייתי אמור להוריד אותו. הוא היה סבבה שם. ככה. זה סבבה. זה סבבה אפילו עד פה. אני אקח את כל הקבלסטון שיש לי. לא, אני לא רוצה קבלסטון, אבל עם איזה בלוק אני רוצה לעשות את זה? הייתי עושה את זה עם אנדסייט. יש לנו אנדסייט כבר? יש לנו אנדסייט כבר בגרסה הזאת. אני צריך ללכת למצוא אנדסייט פשוט. אוקיי, בינתיים זמנית אני אעשה את זה עם דרט וקבלסטון. רק כדי שיהיה לי איזשהו אוטליין, ואז אני אוכל להחליף את הבלוקים. נתחיל בדרט. אוקיי, זה סבבה. אני מוריד את זה. אני לא צריך את ה... אפילו לא צריך לעשות את זה. אפשר שישר יתחיל המדרגות כאן. כן, זה נחמד ככה. חביב. שמתי פה סלאבים. האמת שזה גם רעיון נחמד לשים פה סלאבים. במקום לשים פה מדרגות, שזה כאילו יהיה מדרגות רחבות כאלה, כמו ביציאה מתל אביב אוניברסיטה. אני הולך לעשות את זה. יש לי פה עוד כמה, לא? יש לי פה עוד שלושה, אני אכין לי. יש לי מלא עכשיו. אוקיי. אני יודע כבר עכשיו שלא יהיה לי מס... כאילו שיהיה לי... אני לא אספיק... אני לא יודע איך להגדיר את זה. בקצב הזה של ירידה אני לא אגיע לגשר בזמן. זה מה שאני מנסה להגיד. אז אני יכול לעשות את זה מדרגות רגילות, או שאני יכול לרדת עד לרמה מסוימת ואז לעשות סולם, או שאני יכול להתעלם מכל הגשר הזה שעשיתי בפרק הקודם ו... למצוא ירידה אחרת למכרה. צריך לשקול את כל הדברים האלה. למרות שסולם זה נראה לי מגניב. כזה ככה, ואז יהיה פה קיר עם מלא סולמות. כן, זה נחמד, זה נרגיש כמו קבאי. זה יהיה נחמד נראה לי. אני אעשה ככה. נשים פה את כל הסלאבס. רגע, אני אקח את הקראפטינג טייבל הזה כי אני אצטרך אותו וכנראה שאני לא אראה יותר לעולם. לא.
אוקיי. כאן זה המקום. הוא לא טובע או משהו, נכון? לא, הוא בסדר. כל הזמן יצא לנשום אוויר. זה בלוק לעשות את זה עכשיו. אני אעשה את זה עדיין קבל סטונד. בכל מקרה יהיה סולם, ונראה לי אתה מחליף את הבלוקים האלה אחר כך. או שאני לא אחליף אותם אף פעם, ואני פשוט כל הזמן אומר את זה. זה גם אופציה מאוד, מאוד הגיונית בשבילי. באמת, אני לא מספיק. אני אעשה ככה עכשיו. אוקיי. כן. נשתמש בקבלסטון רגיל. לא שזה כזה משנה כי זה אותם חומרים. פשוט יחסוך לי קרפטינג אחר כך. הבעיה היא שאין עליי סולם ואני לא יודע איך אני עולה למעלה. יש לי קצת פרוד אז אני אשתמש בו. מה? יש לי שני... אין לי. חשבתי שהיה לי... לא, מה? יש לי? כן, יש לי שני קרפטינג טייבלס עליי איכשהו. אוקיי. אני אשים אחד. זה נחמד שיש פה אחד, האמת. זה מועיל. אני אשים את זה פה ליד ה-Infinite Water Source. לא, אל תשקע. אל תשקע, אל תשקע. טוב, שישקע, עוד מעט תשתגר עליי. נכון? שלום. יופי. אוקיי. עכשיו. כאן אני הולך להוריד. ועוד אחד. ואז את זה אני אוריד עוד אחד. שירגיש פה קצת יותר פתוח. אוקיי. בוא נכין סולמות. נכין מכל זה סולמות. ואז אני אעלה למעלה. 18 סולמות. אם זה יספיק לי. אין סיכוי שזה יספיק, נכון? וואו, אני ממש על הקסקס. שאפילו לא צריך לקפוץ. לקפוץ. כמה עולה להכין סולם? 7? חבל. חבל מאוד. אוקיי. בואו נשתמש בזה, נכין את הסולמות שחסרים לנו. אוקיי. כאן. זהו, וזה מושלם עכשיו. אתה לא שייך. אוקיי, מגניב. עכשיו אנחנו יורדים פה ואפשר לחשף. אני אשים פה איזה תאורה קטנה. אני יכול להשתמש ב... יודעים מה אני אוהב לעשות? למדתי פעם את זה ממבו ג'מבו. הוא עושה את זה הרבה. הוא עושה ככה. ככה אחת. הכינו ממנה ג'קו לנטרן. ואז הולך ל... אני הולך להביא פיקקס מדיימון, כי אני לא בטוח שאני יכול לעשות את זה עם איימון פיקקס. אני עדיין לא בטוח בעצמי מספיק עם אנצ'נטמנט טייבל. ואז אני שם ככה, ככה, אופס, ככה, וככה. ואז זה היה ממש מגניב, כי אף אחד לא יודע. וזה פשוט מאיר. עכשיו, את ה... בלוקים פה אני אחליף ל... אני כבר עכשיו אחליף אותם. בא לי להחליף אותם לאובסידיאן. ועכשיו כשיש לי פיקקס כזה מדיימון אז לא אכפת לי לעשות את זה. אני אחליף אותם לאובסידיאן. יש לי אובסידיאן ליד הבית אני חושב. ממש פה יש לי בריכה של אובסידיאן. פיקקס עליי. אני עכשיו לקחת אותה. רגע. אני המקסם את פוטנציאל הגדילה שלנו. אך, מה אתה עושה?
מה נראה לך שאתה עושה? תודה. הוא רק רצה להעניק לי את החצים שלו. אני צריך לתקן פה את הפיצוצים והדברים האלה של ה... אני אקח את העץ הזה, אם לא אכפת לכם. אוקיי, פה יש לנו את כל האובסידיון שאנחנו נצטרך בחיים. בוא נחשוב. אנחנו רוצים מספיק אובסידיון שתספיק לנדר פורטל, ומספיק אובסידיון שיהיה לנו לאחת, שתיים... רגע, אם זה... אם השולחן פה יש בוקשלפס, יש פה אחת שם. לא, אני הולך לעשות את ה... אני הולך להשכרה לבנות את זה עכשיו כדי שנוכל להביא מה אני עושה. לא כמו פעם שעברה. אוקיי. ואז זה כאן, נכון? כן. אז הקירות שאני רוצה למלא באובסידיאן נמצאים מכאן. 1, 2, 3, 4, 5, 6. זה בפינה, אז בכלל לא רואים אותו. ואז יש פה עוד 6 ועוד 6. אבל רגע, רואים את הפינה? רואים את הפינה? למה שלא יראו את הפינה? לא, לא יראו את הפינה. קיצור, אני אתחיל להשיג אובסידיאן ואז אנחנו... לפחות, בוא נגיד 35 בשביל נדר פורטל ובשביל הבנייה הזאת. צריך להספיק לי. אוקיי, אוקיי, אז עשיתי פה כמה שינויים. אספתי פה את כל האובסידיאן הזה מסביב. וחפרתי עוד קצת אקסטרה אובסידיאן. פה אני רוצה לשים גלוסטון, ואני מניח שאתם יודעים מה זה אומר. שאתם רואים גם יש לי פלינט אנד סטיל קצת משומש ביד. נכניס אותו רגע לפה.